לא ברח הרבה, ומה שחשוב שזה עדיין טעים וקריספי. מזכירה שכל יחידה כזאת בעצם מנה, אמרנו שיוצאות 3 מנות. אני יכולה גם לחתוך את זה, שיהיה כזה, אם אנחנו מגישות את זה בשולחן, ארוחת ערב. ואם אתם רוצות לקבל את הצבע היותר צהוב שחום מלמעלה, אז אפשר פשוט לשים על זה ביצה שאתם מכניסות לתנור. עשינו את זה כמו שאתם זוכרות עם הקיבצ'וץ', אז בואו נוציא את זה. תראו ותראו את הדבר היפה הזה. כל מה שנשאר לנו זה להוסיף ירקות, סלט. כל סלט שבא לכם, סלט ירוק, סלט ישראלי, סלט סלק, סלט אורוגולה, אפשר ביצים קשות. ויש לנו אחלה ארוחת ערב לכל המשפחה. תראו את המאפן המושלם הזה. דפי פילו למטה, דפי פילו למעלה, גבינות באמצע. שלמות.